זה רחוב הכרמל בכפר סבא, יום שני בבוקר, 24/10 שנת 2010. רחוב הכרמל בכפר סבא. אני הולך פה על הכביש. זה מה שנקרא הפקקים הראשונים של הבוקר, כי השעה עדיין מוקדמת, אז עוד אין פקקים רציניים. זה המשך לכיוון היציאה מכפר סבא. הכרמל פינת העמק, ואנחנו עולים לכיוון הכרמל פינת הגליל. וזה הסיפור. אז זה רחוב הכרמל פינת העמק והגליל, כפר סבא, בבוקר, 7:44, עדיין מוקדם. אנשים עומדים, אוטובוסים, רכבים, כולם או יוצאים לעבודה או מביאים את הילדים לגן, לבתי הספר, יוצאים מהבית וכו'. ככה זה כל בוקר, מבערך 7:44 ועד שנגמרות שעות העומס. אנחנו עכשיו בכרמל פינת הגליל. בואו נלך לכיוון רחוב הגליל, שמאלה, ונראה מה קורה. שלום. הכרמל פינת הגליל, עכשיו אנחנו ברחוב הגליל, השעה היא 7:50 בבוקר, ובואו נראה על מה אנחנו מדברים, איזה עומסי תנועה. בואו נמשיך לכיוון בתי הספר קצת, על רחוב הגליל, לכיוון בית ספר גורדון. אנחנו רואים שהתנועה זורמת, וזו עדיין לא השעה העמוסה, זה אחת מהשעות הפנויות. וזה ממשיך. מי שמסתכל על התמונה הזאת יכול לחשוב שהוא נמצא בתל אביב, אבל לא, הוא נמצא ברחוב הגליל בכפר סבא, שהאזור שם הוא אזור בית ספר גורדון. ועכשיו לסיפור המעניין. ברחוב הגליל החליטה עיריית כפר סבא להקים סניף של מגה בעיר, סופר גדול, מסיבי, ברחוב הכרמל פינת הגליל, שכמו שהראינו לכם גם בשעות שהם לא שיא העומס, הוא עמוס בצורה חסרת תקדים בבקרים, והוא ממשיך להיות עמוס. באזור הזה החליטה העירייה, כאן, ממש כאן, רק רגע, להקים סופר. זה המקום, מגה בעיר, סופר גדול שישרת את תושבי האזור. כאן באזור הפקוק הזה בבוקר, מכאן ועד לכאן, ממש פה, אמורות להתבצע בשעות האלה פריקה וטעינה של סחורות. הווה אומר שמסעיות אמורות להיכנס לכאן איכשהו, לעמוד כאן, להסתובב, לחסום את הרחוב הזה בשעות האלה. כן, שתחשבו מה היה קורה אם הייתה פה עכשיו מסעית, ולפרוק סחורה ולשים סחורה פה, ממש פה. נגיד ועכשיו הייתי נכנס פה עם מסעית, חונה, אוקיי, באזור הזה, כאן במבנה הזה, כאן
אמורים להיות מדחסים, מקררים, בכל מה שקשור להפעלת הסופר. פה מדחסים, מקררים, סופר ורעש מול הבניין הזה. אדם שגר כאן על הפקקים במרחק קצר מאוד מהמדחסים. אמורים להיות פה מקומות של זריקת זבל, עגלות סופר וכולי. באזור הזה של הסופר, כמו שאתם רואים, אין חנייה. חנייה שיש היא זו, שכאן, שאמורה לשרת את תושבי האזור. זאת כל החנייה שיש לסופר. באזור הזה אין חנייה. אם תהיה חנייה היא תילקח מהתושבים ותהפך לחנייה של אנשים שבאים לסופר. רחוב קרן היסוד, רחוב צדדי קטן ושקט, שכמו שאתם רואים משרת את דיירי הרחוב. אין בו הרבה חנייה, אבל כאן עומד לקום הסופר הגדול. זאת הפינה. ברחוב הקטנצ'יק הזה כנראה שאמורים לחנות אנשים שבאים לסופר. משאיות ינסו להיכנס פה לפריקה וטעינה ויעשו סיבובים מתי שהן רוצות, על חשבון איכות חיי הדיירים. ואת האזור הזה, שהוא אזור שמיועד לשטח ציבורי, לפחות לפי מה שידוע, והדברים נאמרים בלי ידיעה ברורה ומשפטית, אבל מכל מיני כתבות שהיו בכל הכפר, האזור הזה הוא שטח ציבורי, שוב, מרחוב נעורים עולים ונכנסים לכאן, והוא שטח שאמור להיות גינה ציבורית יפה, מטופחת. אנחנו עולים בגינה הנחמדה הזאת. אמור האזור הזה להפוך לחניון של הסופר, אם תהיה בעיה של חנייה בעתיד. ותושבי הבניינים האלה והאלה אמורים בעצם לראות את האזור שמוגדר כשטח ציבורי לגינה ציבורית, להפוך לחניון לרכבים של הסופר. שוב, הכל בגדר משהו שהעירייה לא מוכנה לספר, אבל יכול להיות שתהיה. להזכירכם, זה אמור להיות שטח ציבורי ויכולים להפוך אותו לחנייה.